my focus. I can't even control it. Touching me like lightning, keeping it exciting. You know exactly what to do to blow my mind. והיום R65 עם O4 לייט. זה מה שאנחנו נבנה היום. אז יש לנו את ה-VTX O4 לייט, בקר בטה פלייט 5 אמפר, שמתאים ל-R65, מנועי אפי מודל 28000 kV, ושלדה של מטאור R, שימו לב, זה המטאור R, שלדה הזאתי מאוד מאוד דקה, קלה. והשוס בעניין הזה זה דווקא הבוסטר הזה, שעובד מצוין, מאוד קטן, עובד במתח נמוך של עד 1.8, לא באמת מגיעים איתו ל-1.8, אלא יותר לכיוון ה-2.8, עושה עבודה נהדרת, בעבודה עם VTX שצורך הרבה מתח. עבדתי איתו עם הווקסנייל, עם ה-1S של הווקסנייל, והיום נרכיב את ה-O4 החדש. אז הרחפן בעצם ככה ייראה אחרי שנרכיב אותו. פרופים שהגיעו עם ה-R האנלוגי, HQ אולטרלייט, כמובן שהבקר ללא קונקטורים, הלחמות פיזיות וברגים מפלסטיק, כדי בעצם לעשות את כל השלדה הזאת קלה. אז זה ה-O4, אנטנה יחסית ארוכה למה שאנחנו נצטרך, אולי נחליף אותה עם משהו יותר קצר, נחסוך עוד קצת במשקל. לוח 25 על 25, שישב לנו בול על הבקר בעצם. את הצמה שהגיעה עם הבקר הזה, אנחנו לא נצטרך אותה בשלמותה, מהסיבה מאוד פשוטה שאנחנו גם לא משתמשים ברסיבר של ה-DJI, כי השלט הוא שלט TLRS, אני עובד עם שלט TLRS, אז לא צריך את זה. וגם חוטים מאוד ארוכים, נחסוך עוד כמה גרם, חצי גרם, וגם נוותר על הקונקטור בצד השני, כי בבקר אנחנו עושים הלחמות ישירות לפדים פה ולפדים של הבוסטר. אני משתמש במאונט הזה למצלמה של ה-O4, יחסית היא קלה, היא שוקלת 1.5 גרם, תופסת את המצלמה בצורה טובה, עדשה לא בקו פגיעה במידה ונתרסק, ויחסית כל הדבר הזה יציב. אנחנו נרכיב את זה וגם נראה את זה על הרחפן. הדבר הנוסף שאנחנו נעשה זה בעצם נדביק את הקונקטור הזה בכל ההמלצות שראינו ביוטיוב. צריך להדביק את כל הקונקטור הזה על מנת לייצר יציבות לדבר הזה בהתרסקויות, במה שצריך. אז אנחנו נשתמש בדבק T7000, נדביק אותו כדי שלא יזוז. אנחנו נעשה את זה כבר עכשיו, ככה גם הוא יתייבש עד שנרצה להשתמש באמת. אנחנו נשים גם בחלק העליון, זה מגיע עם דבק, לא פירקתי את הדבק המקורי, אבל אנחנו בעצם נוסיף על זה, גם בעליון וגם בתחתון. ויש לנו גם את כל הברגים שיתפסו את החופה בסוף. נראה לי שאנחנו יכולים להתחיל להרכיב. פה בבוסטר אנחנו נפרק לו את הפלוס ומינוס שכרגע מחוברים אליו, ויש אנחנו עושים את זה מעצמה. אנחנו בעצם מעצמה פה לוקחים את הפלוס ומינוס. עכשיו אנחנו בעצם נכין את הצמה. אנחנו לא צריכים את שני הכבלים הקיצוניים, אנחנו נפרק אותם. יופי. עכשיו את הצד הזה אני לא אחתוך את הכבלים, אני לא אוציא את הכבלים, כי אנחנו גם ככה חותכים אותו. אז אם בעצם זה הקונקטור שלנו עכשיו,
ובסוף אני צריך לשבת ככה, בסדר? והכבל הוא בעצם יצטרך לרדת ככה ולהיות מחובר לפד הזה והזה, איפשהו פה, תכף נראה בדיוק, ולשני פדים של הבוסטר. לוקחים לו הכי הרבה אורך, זה לפדים האלה, זה פה בערך, יופי, ולבוסטר אנחנו נעשה ככה, יופי. עכשיו ננתק, נגלף, שים חומר בידוד. עכשיו, את האנטנה הזאת היא מאוד ארוכה, אני רוצה להחליף אותה. יש לי פה אנטנה קצרה, אנחנו נרכיב אותה. יופי. ככה זה הולך לשבת. נעשה את המברגים שלנו. מברג פיליפס. או 4 R65, כמה הוא שוקל? 24.6. ועכשיו לבדיקה. הופה.